כן, מה הסיפור? בוא נתחיל. מאיפה מתחילים? מההתחלה. יפה, מההתחלה. אבל מתחילים מההתחלה חדשה. כאילו, מההתחלה תסביר מה הבעיה לפי מה שאתה מבין. יש בעיה? יש בעיה. יפה, מה הבעיה? הבעיה ש... כי אם לא תהיה בעיה, אתה מה יקרה? מה יקרה? לא יהיה לנו למה לדבר. הבנתי. אז טוב שיש בעיה. לא, זה מסל. אבל אני לא חושבתי לזה, אם אתה חושב... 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 לא עושה כלום. כמו רובוט. איזה רובוט? הרובוט יש לו בעיה, קוראים לו מה לעשות. אם אין לך שום בעיה, לא עושה כלום. תאמין עכשיו, יש לך מה לדבר, יש לך זה סיפורים. קטע רציני. עושה, בוא נתחיל מהצלה, מה הבעיה? הבעיה... היא הנקודה הסופית, אחרי כל ה... לא, הנקודה שאתה חושב שהיא הכי אמיתית. האגו. זה היה אחרי כל השיחה שלנו, ודיברנו, שכל ה... יש לי בעיה עם אנשים, מה שאני גושתי, או לא משנה מה שאני כל אחד, ובגלל כן שפוגעים לי בעיה, וזה מה שאני... יפה, שפוגעים לך בעיה, או... זה מה שגרתי, אני... עכשיו תגיד לי אתה משהו, איך אתה מרגיש כשאתה אומר את זה? זאת אומרת, כי קודם לא אמרת את זה, עכשיו אתה אומר את זה, איך זה אתה מרגיש? איך אני מרגיש? לא, תחשוב שנייה, כי משהו בך, כשדיברת קודם, סתם, אם היה מצלמה מכוונת עליך לפנים, אז כשדיברת קודם בהתחלה, דיברת בהבעת פנים מסוימת. עכשיו אתה כאילו מדבר קצת אחרת. כי אולי אני עושה ככה, ככה להבין... משהו כאילו בפנים משתנה. יש לי מסתום. כי אתה יודע, אף פעם לא חושב שזה קשור לזה. אתה עכשיו, מבחינתי, עם פחות מסיכות, עם פחות דאווינים, כאילו קודם זה, תקשיב, איך אני צריך לחייך, טוב, בוא נחייך, תקשיב, אתה יודע, יש לי איזה מועקות, וזה סיפורים. עכשיו, אתה כאילו בלי הזה, טוב, מה האמת? האמת היא שאני מבואס מזה שפורו לי בעיה. אמת. יפה. טוב, עכשיו בוא נתקדם. אז מה הכי מציג לך בחיים? שפוגעים לך בעיה. ואתה חושב שזה בעיה רצינית. לדעתי כן. כן, יפה, לדעתי. בוא נבדוק, מה... איפה פוגעים לך באגו? לדוגמה, נגיד שאשתך בגדה לך. אני חושב שמשקרים עליי. תעצור, לא, בוא נלך על אחד, בוא נלך על אחד, לא, בוא נלך על אחד, בוא נלך על זה. ירד, עכשיו, דמיין עם עיניים פתוחות שהיא בוגדת בך. מה הבעיה? מה הבעיה? כן. עכשיו רגע, אני רק רוצה להסביר משהו. אני רק רוצה להסביר משהו שיהיה ברור. בעיקרון, אני אלך איתך עם השאלה מה הבעיה עד הסוף. זאת אומרת, על כל דבר שתביא לי איתך מה הבעיה, מה הבעיה, עד הסוף. לא מפחד משום דבר. רגע, שנייה, אני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, מהצד שאין שום בעיה, אז אין שום רגש, שום דבר. כי מה הבעיה? זה שפילו אותי, מה אכפת לי? אוקיי? מתרכז. יש שני מצבים של תודעה. יש מצב של תודעה שאומר, יש טוב ורע, וזה מאוד רע שבגדו בי וכו' וכו' וכו'. ויש מצב שאומר, אין דבר כזה טוב ורע, ואין לי שום רצון מוגדר, ולא משנה לי מה קורה, וזה לא טוב לי, וזה לא רע לי, וזה הכי טוב, וזה הכי רע תמיד. שני מצבים. עכשיו, ביום יום שאתה מתפקד, אני לא אומר לך שתגיע למצב שאם האש שורפת אותך, תגיד, אז מה הבעיה? שתשרוף לי, מה אכפת לי? אני לא אומר את זה, זאת אומרת, ביום יום תפעל לפי השכל הרגיל, אני לא רוצה שישרוף, שלא ישרוף. אבל אני אומר, אם אתה רוצה להתנקות מבפנים, אתה חייב ללכת לקצה האחרון. ולהשתחרר מכל הפחדים. תבין מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שזה שאני כאילו עושה לך קונפליקט מה הבעיה, זה לא שאני חושב שאין בעיה, אני חושב שיש בעיה. אני חושב שיש מלא בעיות. אני חושב שבכל דבר בעולם יש בעיה, זה הרבה יותר חמור ממך, אתה רק האנשים מוצאים חן בעיניך. אני כל דבר בעולם נראה לי שהוא בעיה, הכל בעיה. אפילו זה שאתה קיים זה בעיה. זה בעיה. תראה, תראה, לך זה לא בעיה, לי זה בעיה. אתה יודע למה לי? אתה יודע למה לי זה בעיה? למה זה בעיה? כי אם אתה קיים, זה אומר שיש פחות ממני, אתה כאילו תופס מקום שלי, אתה מבין? אמר, אתה לא אלוהים. אני רוצה להיות אלוהים.
תקשיב, אני רוצה להיות אלוהים, אני לא, לא מסתפק בשום דבר פחות מזה. עכשיו, ככל שיש יותר אנשים, אז אני כאילו מרגיש שאני יותר כאילו קטן. בכלים לאנשים, אני מלך העולם, ויש מלא אנשים, כאילו מרגיש קטן. לכן, זה שאתה קיים, זה בעיה עבורי. עכשיו, לא רק שזה שאתה קיים זה בעבורי, גם זה שאני קיים זה בעיה אפילו. אפילו זה בעיה. כאילו, גם אם לא היית קיים, הייתי בבעיה. מה שבא לי להגיד, לך יש קצת בעיות, לי יש יותר בעיות. אבל מצד שני, כאילו, מלא דברים נראים לי בעיה, הכל נראה לי בעיה. אפילו יותר חמורה ממה שאתה חושב. אבל לך זה לא עושה שום דבר. מאיפה אתה יודע? אני לא יודע. יפה. אני לא בטוח. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, ואני גם מבין שזה בעיה יותר חמורה ממה שנדמה לך. כי אתה אומר, אולי זה לטובה. אולי יש בזה צד טוב. אני רואה שזה ממש גרוע, אני חושב אפילו זה לא לטובה בכלל. כי שום דבר, לא משנה, עכשיו בוא נתקדם. אבל מצד שני, אני גם כן אראה לך שבאופן מוחלט, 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 שום דבר זה לא בעיה. זה לא טוב ולא רע. עכשיו, שיהיה לך את זה, אז אתה תוכל לקום בבוקר ולראות את הבעיות ולשחק את המשחק ואת כל הסיפור. אתה מבין? אתה תהיה בבעיה, בביאוס, הכל, אבל זה לא ימלא אותך. כאילו, אתה תהיה בזה, אבל... חלקית. כן, כמו בדיוק. כאילו, זה כמו נגיד שאתה אוכל, אתה רעב, אתה אוכל, אבל אתה לא תהיה אובססיבי לזה. כאילו, גם אם אתה תהיה אובססיבי, אבל יהיה בך איזה נקודה כזה, שכאילו שמשאירה אותך בפוקוס. תבין, עכשיו, איך מגיעים אליה? על ידי שהולכים עד הסוף עם השאלה. אז בוא עכשיו תדמיין שאשתך בוגדת בך. אוקיי, עכשיו. עכשיו היא בוגדת בך, עכשיו תדמיין, היא בוגדת בך. עכשיו, מה, עכשיו, מה אתה מרגיש? כעס, פגעו לי באגו, השפלה. השפלה. למה? אוקיי, דרך אגב, דרך אגב, בוא נלך עוד צד אחד קדימה. מה אתה מרגיש, מושפל? ומה הבעיה שלך בלהיות מושפל? רגע, רגע, שנייה, שנייה. אתה מרגיש, אוקיי. עכשיו היא בוגדת בך. מה אתה מרגיש? רע, כעס. אוקיי, יפה. מה הרגש הכי חזק אצלך באותו רגע? לפני הנקמה. או מה הרגש הכי חזק? נגיד תסכול. בסו שזה קורה לי. תסכול מזה שזה קורה לי. למה? כי מה זה גורם לך להרגיש מאוד רע? למה זה גורם לך להרגיש מאוד רע? למה זה גורם לי? כן, למה? למה זה שאשתך בוגדת בך אחרי 9 שנים? למה זה קורה? למה זה גורם לך להרגיש כל כך רע? למה? זה לא נראה, זה קודם כל פוגע לי באגו, אנחנו פעם חוזרים כל האירוע. לא, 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 שנייה, שנייה. פוגע לי באגו זה כללי. במה זה פוגע לך באגו? בוא ניכנס. אוקיי. לתוך האגו. כן, במה זה פוגע לך באגו? מה? במה זה פגע לי בדיוק? שאני, ועכשיו הפוך. מה זה פגע? מה זה זעזע? איזה דבר שממש היית, כאילו, תפסת אותו, ועכשיו נתנו מכה למטה, ואתה מרגיש כזה רואה. זה נפילות שלו. כן, אני אגיד לך. אתה הלם. מה? הלם, שאתה לא מבין, כאילו, פגעו לך הלם. יפה, תעצור. כאילו, פגעו לי בלב. תעצור, בוא נזרום לזה. בוא נזרום. עכשיו אתה רואה, אתה בוגדת בך, אתה מרגיש פגעו לי בלב. למה? בוא נחשוב שנייה. פגעו לי בלב. מה זאת אומרת, פגעו לי בלב? בחורה שאתה אוהב אותה, כאילו, מישהו אחר נוגע בה, או הולך איתה, אז כאילו לקחו אותה ממני, כאילו, משהו שהוא שלי. בסדר, שנייה. לא בדיוק שלי. משהו שרציתי. נשמע לך, אז... משהו שרציתי. היא הבת שלי, לא בסדר. משהו שרציתי. לא, בסדר. משהו שרציתי לחשוב שהוא שלי, התברר לי שהוא לא שלי. נכון. עכשיו בוא נעצור פה. אתה מסכים עם זה? אוקיי, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. רק תראה איך התחלנו, מועקה, לא מרוצה מאנשים, לא מרוצה מאנשים, שקרים. אנחנו תמיד נכנסים יותר פרטי. שקרים, בגידה. בגידה, פגעו לי באגו. עכשיו, מתוך פגעו לי באגו, שזה גם אולי חיצוני. פגעו לי באגו, אמרנו, לקחו לי משהו שלי. נכון? הלב. לא, הלב, הלב. אבל בוא תגיד לי, כדי שניכנס יותר פנימה, מה הכי פוגע? כאילו, איזה מחשבה הכי מחרידה? כאילו, נגיד שהיא בגדה בך, יש מלא מחשבות שרצות בראש. מה המחשבה הכי כואבת? שמישהו אחר שחל איתה. כן, לא, אבל למה? למה? לא, זה אינפורמציה. למה זה הכי כואב לך? כי מה זה מייצג עבורך? למה זה הכי מחריד? אתה יודע, כי, לא יודע, כי כאילו, שגבר עם אחוז זה משהו אינטימי.
לא, אבל למה זה פוגע בך? אז אני מסביר לך, אני לא יודע איך להסביר על זה. כי זה מייצג משהו מסוים, מאוד רגשי. כן, זה הזמן. ואז מה זה גורם לך? מה לך זה גורם להרגיש? לא טוב, זה לא נראה. למה? היא החליטה שהיא לא רוצה אותך, רוצה אותו. תגיד לי. למה לך? לא טוב. למה? למה? עוד הפעם המצור פה, שיש דרך, מה, אתה נוסע? סבתי מה הדרך, עזוב את הסיפורים. לא, כי עברתי הסיפורים האלה. כן. עוד הפעם נוסעת את שאלה? עכשיו היא בוגדת בך. אוקיי. היא החליטה, בוא נלך על הקיצון. החליטה שהיא רוצה לעצבן אותך, לדכא אותך, להמלל אותך, ולכן הבית שלך ידע מתי אתה נכנס, ובדיוק תזמנה את זה לאותו רגע. עם האיש אתה הכי מכיר, בסדר? בוא נקצין את זה. אוקיי. ואתה נפגע, זה למה? מה לקחו לך? מה, איפה נתנו לך מכה? מה, איזה סעיף בתקנון? אני מבין מה הוא מתכוון, אני פשוט... מה הבנת? אני פשוט... לא חשבת על זה עד עכשיו. אולי חשבת בפגלי, בקדמי, ברור, מה... ברור, וישב כבר נתקל למועקה. אני רוצה להבין מה, כאילו, מה אני יודע שכאילו... כן, כן. בדיוק, איזה כפתור בלחצה שזה עד כדי כך קהל, כאילו, מה, מה הכפתור... בדיוק. במה? מה הדבר שחשוב לך יותר מכל? אמון. אמון. אוקיי, זאת... אוקיי, אם אמרת אמון, זאת אומרת שהיא הכי פגעה באמון. נכון. זאת אומרת, הבגידה נתפסת כפגיעה טוטלית באמון. אוקיי, עכשיו בוא נחשוב, מה זאת אומרת חשוב לי אמון? מה הכוונה? רגע, זאת אומרת שאם אנחנו מתחילים מההתחלה, פגעו לי באמון, הדבר שהכי חשוב לי בחיים זה אמון, פגעו לי באמון ובגלל זה אני ממועקות, ופוגעים לי באמון בעוצמות נמוכות יותר ובגלל זה אני ממועקות, נכון? נכון. המועקה לא, אם הכי חשוב, למה זה לא נכון? כי יש כמה דברים. לא, יש עוד דברים, בסדר. בוא נלך על... כן, יש עוד דברים, בוא נלך. בעצם זה בגידה לדעתי, כי זה הרוב, לא על הדבר פיזי דווקא, הבגידה באמון. אתה יודע, כי בגידה זה מערכת של משהו משתרים. מה זה אומר? זה בגידה באמון, בקיצור. אני אשאל אותך מההתחלה, מה הכי חשוב לך? אמרת אמון. אמון, כי ביטחון. רגע, תסביר לי, מה זה אומר אמון? מה הפירוש? אדם שאני סומך עליו. לא, רגע, אני אשאל אותך עוד פעם, אתה אומר שהכי חשוב לך אמון. מה אתה מתכוון? הכי חשוב לי ש... מה הכוונה הכי חשוב לי אמון? מה זאת אומרת? הכי חשוב לי אמון שאנחנו מאמינים אחד בשני של כל מה שהוא עושה. הכי חשוב לך ש... שיאמינו לך? לא, גם לא שיאמינו לי ש... שאתה תוכל לתת אמון. שאני אוכל לתת אמון. עכשיו, מה חשוב לך יותר? שאני אוכל לתת אמון. בסדר, יפה. זאת אומרת... הכי חשוב לך, שאני אוכל לתת. שאתה תוכל לתת אמון, ובעצם אמרו לך, אתה לא יכול יותר לתת אמון, כי סחו לך את זה. ממש ככה. מה אנחנו עושים? עושים עוד צד אחד פנימה. למה כל כך חשוב לך?